רבי יששכר מרימינוב, בעל בני יששכר, אומר, ויפתחו בך יודעי שמך, כי לא עזבת דורשך. מי זה יודע את השם של השם? יפתחו בך יודעי שמך, מה פירוש? והשם לא יעזוב את מי שדורש את השם שלו. מה התכוון הפסוק? אז אומר רבי יששכר מרימינוב, ויפתחו בך יודעי שמך, כי לא עזבת דורשך השם. הנה השם הוויה ברוך הוא, השם של הקדוש ברוך הוא, הוויה, יוד כבבקה. השם של הבורא יתברך הוויה. היה עובה ויהיה מהווה כל ההוויות. והנה נדרש ההתאבות שהוא מהווה הוא בלי הפסק. ואינו דומה לפועל אומן, בשר ודם שעושה איזה מעשה אחר עשייה, הנה המעשה נפרד מן העושה. והקדוש ברוך הוא זה לא כמו נגר, נגר עשה. ארון, די, לא קשה, אין לו קשר לארון כבר, זהו, זה, הוא לא מכיר אותו, לא יודע, מחר אותו נמאס. כי נגר בורא יש מי יש. היה חומר, היה עצים, הוא ברא ארון, נצר ארון, נתן את זה הלאה, הוא לא קשור לזה כבר. אבל השם יתברך בורא יש מאין. כל מה שהוא עשה זה חומר שלא היה קיים. אז כל מה שעשה השם זה הוויה שלו. אם הוא יעזוב רגע אחד את הדבר הזה, הכל יתפרק. אז כל רגע השם יתברך שומר לך על העין, על הקרנית ועל האישון ועל מחזור הדם ועל הכליות ועל הלבלב ועל הכבד ועל... כל רגע אני מהווה אותך, כל רגע אני צריך לחיות אותך. למה אם אני רגע אחד לא מחיה אותך, לא מהווה אותך, זה חומר יש מעין, אתה מתפרק, אתה נעלם. אז מי שיודע את השם של השם, שהשם מהווה כל ההוויות, שאני כל הזמן מטפל בך. כל מה אני דואג למחזור דם שלך, אני דואג לכל נקודה כדורית אדומה שלך, לכל כדורית לבנה, אני דואג לכל עונה שלך בריאה, אני דואג לכל תא שלך בגוף, כל רגע אני דואג לך. אז אני גם אדאג לך למשכנתה, אתה לא מבין את זה? אתה לא רואה שאני כל רגע דואג לך? אז אני אדאג לך למשכנתה, ואני אדאג לך למה ילד לא מוצא מוסד חינוכי, והוא לא מסתובב ברחוב עדיין, אני אדאג לו גם לזה. ואני אדאג גם לילדה שלך שלא מוצאת שידוך, אני אדאג גם לה, אני הכל דואג לך. ויפתחו בך יודע שמך, מי יכול לפתוח בשם? מי שמבין מה זה השם של הקדוש ברוך הוא. אז אומר הבני יששכר, ואינו דומה לפועל אומן בשר ודם שהוא עושה איזה מעשה ואחר עשייה, מעשה נפרד מהעושה, ואינו צריך לו. מפני שהמעשה שעושה הנברא הוא יש מי יש, ואינו פועל רק השתנות הצורה שלו, היה עצים עשה מהם ארון. מה שאין כן פעולותיו של השם יתברך שמו, הנה כולם נתאבו מאין ליש. לא היה חומר, לא היה חומר, לא היה תא, לא היה מבה, לא היה כלום. איפה עשתי לך את העין, אומר השם? לא היה חומר שאני אעשה לך את העין, אני אקחתי, עשתי פלסטלין, עשתי לך את העין. לא היה חומר כזה. אני עצרתי אותו, אומר השם, לקחתי מעצמי, עשיתי אותך. אני כל הזמן צריך להיות איתך. לקחתי חתיכה מעצמי, צמצם עצמי. נטלתי מעצים, בראתי אותך, אומר השם. צמצם עצמו, ברא עולמו. אז כל מה שבראתי אותך, אומר השם, אני כל רגע חייב להוות אותך, לחיות את זה, להיות איתך. גם אם אני עוזב אותך כמו הנגר, אתה חוזר להיות אבק. אבק. והנה הווייתו יתברך אינו נעדר כרגע מן המתאבים. והשגחתו אינו נפסק כרגע מהם, ואילו יצויר חד ושלום עדר השגחתו רגע מן הנברא. אם רגע אחד אני לא מתפעל אותך, אומר השם, רגע אחד אני לא מטפל לך במפתח העורקים של הלב, רגע אחד אני לא מטפל לך בעמוד שדרה, רגע אחד אני לא מטפל לך בעמוד שדרה שלך, רגע אחד. ואילו יצויה אחד בשלום העדר השגחתו כרגע מן הנברא, ישוב הנברא לעין כמקדם ויתבטל. אין חומר שנקרא עמוד שדרה, אין. אם היו בורים, המדענים היו בורים, אין חומר כזה. אז איך יש עמוד שדרה? השם יתברך לקח חתיכה ממנו, ברא לך עמוד שדרה. והחתיכה הזאת שלך זה עמוד שדרה. והיא כל הזמן צריכה את השם כדי לתפעל. אז השם אומר, אם אני רגע לא מתפעל אותך, אתה הופך להיות עין, עין. אז מה אתה דואג לאישור לך משכנתה? אני כל רגע דואג לך, אתה לא רואה? למה אתה דואג שהבת שלך לא מתחתנת? אתה לא רואה שאני כל רגע דואג לך? למה אתה דואג? שלא שילמו לך על העבודה, אתה לא רואה שאני כל הזמן דואג לך, אומר השם. אז לא שילמו לך, אני אביא לך את הקטע, אני כל הזמן דואג לך, אם אני שנייה אחת לא ידאג לך, אתה מתפרק, אומר השם. ויפתחו בך יודעי שמך, מי יודע, מי יפתח יכול לפתוח בשם? מי שיודע מה זה השם של הקדוש ברוך הוא?
מי שיודע מה זה השם הוויה? אין חומר שיצרתי אותך, יצרתי אותך מאין, אומר השם. ואומר הרב בני שכר, על כן שם הוויה ברוך הוא נקרא שם העצם מורש ומהווה כל ההוויות בלי הפסק השגחה, והשפעת החיות וההוויה לנבראים בלין בלי הפסק. אם כן המשכיל על דבר שמו יתברך ודורשהו, כאילו עזבת דורשך, מי שדורש את זה. זאת אומרת, רגע, למה קוראים לו הוויה? למה קוראים לו יודקי ובקי? למה קוראים לו ככה? ולמה נקרא שם העצם ישים ביטחונו בשלמות באלוהי העולם? ולא ישתדל ברוב השתדלות. לא יגיד, אני צריך לעשות זה. לא, שבקלתו, בן כה דואג לי כל רגע, אז הוא ידע גם לזה. בן כה השם דואג למוח שלי ולקרום המוח, למערות האב, הוא דואג למערות העיים, הוא דואג להכל. אם לא יהיה את הכחת, אין חומר כזה שנקרא שיניים. אין חומר כזה בעולם. אין חומר בעולם שנקרא לשון. אין חומר כזה. זה עין, זה יש מעין. בראתי אותך מעין, אומר השם. ואני כל הזמן מהווה אותך. מהווה, כל הזמן אני מטפל בך. מטפל לך בגבות, בריסים, בשפתיים, בידיים, בתחול, בכבד, בלבלב, בקליות, בדרכי השתן, בברכיים, בבנה, באצבעות, בציפורניים. כל הזמן אני מטפל בך, אומר השם. אין רגע אחד שאני מפסיק לטפל בך. אז יש לך דאגה, למה לא שירות ההלוואה? למה אתה לא מצליח להשיג עבודה? אתה לא רואה שאני דואג לך כל הזמן, אומר השם. אתה לא רואה שאני כל הזמן מטפל בך? תשאיר לי את הכל, אשליך על השם. זרוק לי את הכל, אני הכל מטפל בך, אומר השם. ואומר אבני שכר, והנה מי שיודע שמו ישים ביטחונו בשלמות בלא עולם. ולא ישתדל ברוב השתדלות, כי לא יוסיף ולא יגרע בהשתדלותו, כי הכל בהשגחת השם. והוא מחייהו בכל רגע ורגע וכל נשימה ונשימה. כל נשימה אני צריך לעשות לך סלקציה בריאות, איזה אטום להשאיר, איזה אטום לא להשאיר, איזה מולקולות להוציא, איזה מולקולות להוציא. אני דואג שלך תמיד רוק בפה, שהפה שלך לא יתייבש, עושה לך מחזוריות של הרוק מהקיבה לפה כל הזמן. אני כל הזמן דואג לך, אומר השם. אני דואג לחומצות שלך בקיבה שלא יפגעו בשאר האיברים, כי החומצות האלה ממיסות כל דבר. אני דואג שלא יפגעו לך בשאר המקומות בגוף. אני כל הזמן מטפל בך, אומר השם. ולכן ישים ביטחונו בשלמות בלעולם, אומר השר בנו יישא בני שכר, ולא ישתדל ברוב השתדלות, כי לא יוסיף ולא יגרע בהשתדלותו, כי הכל בהשגחת השם יתברך. והוא מחייהו בכל רגע ורגע, בכל נשימה ונשימה, כרצונו. רק ההשתדלות המחויב על פי תורה יעשה. צריך לעשות קנה, צריך להשתדל, להשתדל, אבל לא הלך ירוץ אחרי זה. ויפתח באלוקיו יתברך שמו, היודע נרצה לו ויותר טוב לסיבתו, והוא מחייהו כרצונו וחסדו. והאיש הזה היודע השם ודורשהו לא יחוץ לעולם ולא יתקצף לעולם. הכל השם דואג לי על מה שנכעוס. לא יתקצב לעולם. כל רגע שמטפל בי, אין מצב בעולם שלא תטפל בי. הוא קורא לטפל בי. האדם באמת מגיע להבנה מה זה שמו של הקדוש ברוך הוא, נהיה לו ביטחון מלא בשם. נהיה לו רגיעות, נהיה לו שלווה, נהיה לו מנוחת הלב, נהיה לו שלוות הנפש. הוא לא מודאג מה אמרו הרופאים לאשתו. הוא לא מודאג מה אולטרסד אמר לה בסקירת מערכות. כל רגע השם ידבר מטפל בי. למה צריך לדאג? גם כל רגע הוא מטפל בי. יש איזה שאב האמינה שהוא לא יטפל, לא יטפל בשנייה אחת אני נעלם. אז כל הזמן הוא דואג לי, אז כל הזמן הוא תומך אותי. אז גם בזה הוא יטפל. הוא מבין עכשיו שלא צריך לטפל בזה. כשיגיע הזמן הוא יטפל בזה. אתה נותן להם את אוכלם בעיתו. יגיע הזמן הוא יטפל בזה השם. עכשיו השם מבין שלא צריך לטפל בזה, עזוב אל תעשה כלום. אומר בני שכר, ולא יתקצף על הנהגת הבורא, ומה שייתן לו המקום והקניינים שייתן לו הבורא יקבל בעין טובה, ויודע וישבח ויבקש ויתפלל, וזהו ויפתחו בך יודעי שמך, כי לא עזבת דורשך. אותם הדורשים השם הוויה מהווה כל הוויות, מעולם לא עזבת את הנבראים,
לא עזבת הדור שלך, רק אתה מהווה אותם בלי הפסק. ואין זה כפעולת אומן מהנבראים העושה מיש לאש. ממילא מהראוי ומחויב הביטחון, תעמיק בדבר זה ותתבונן, אומר בני שכה. אם כל הזמן השם תפל בי, אז מה יש לי איתו? על מה יש לי, על מה יש לי להיות בחששות? על מה יש לי בחרדות? ומה יש לי להיות פחדים? אתה כל הזמן תפל בי. ולמי? יודע שמך. מי שמבין את זה, שכל הזמן השם תפל בי. וכל הזמן השם תומך אותי וסועד אותי. אחרי כשאדם חי את הידיעה הזאת, איזה ביטחון הוא חי, באיזה מנוחת הנפש הוא חי, בשלווה הוא חי. אין לו זמן לתאון על כלום. הוא רק רואה מה יש לו בחיים, מה השם תפל בו, הוא צריך לדעת תודה על זה. תודה על זה כל הזמן. שטפת אדם, בא מישהו ויחה מגבת, מה אתה אומר? תודה. אני אומר לך מגבת, אני אביא לך עכשיו גם ארטיק, מביא לך גם קוסטיה, תודה, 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 תודה. אתה לא גומר להגיד לו תודה. כשאתה תראה מה השם מטפל בך, אתה לא אין לך זמן להתלונן, כי אתה רק תגיד לו תודה. אילופינו מלא שירה קיים, ושוננו רינה כהמון גלה, וספתותינו שבח, אנחנו מספיקים להודות לך. על אחד מאלף אלפי אלפים, על אחד חלקי מיליון, מה שאתה עושה לי, אין לי מספיק זמן להודות לך. מאיפה אין לי זמן להתלונן? אין לי מספיק זמן להודות לך. אז יש לי זמן להתלונן עליך, השם. כשאדם רואה מה באמת השם תומך בו כל שנייה, ממפה שלי ימלא שירה קיים, אני הזמר הכי גדול בעולם. איך אומר רבי נחמן, יש מלאך בשמיים, יש לו אלף ראשים, וכל ראש יש אלף לשונות. וכל היום הוא שר ומזמר לקדוש ברוך הוא. אני מבין מה זה, מלאך עם אלף ראשים, ולכל ראש יש אלף לשונות. וואי וואי וואי, איזה קול שומעים שם, איזה שירה, איזה מוזיקה. איזה שירים שם שומעים אצל הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר, ועוד עליי טובות, הגי גדל דר עזך עליי חזדך, היי מה עשית, הווה, אך לך אף ארץ נאבה, אנחנו עמך עמך עבד אבא, אנחנו חפצים רצונך. כשאדם מסתכל כמה אני חייב להגיד, כמה טובות יש לי בעולם הזה, וואי וואי, לא מספיק להגיד תודה, אז אני אבוא להתלונן על בני אדם? אין לי מספיק לזמן להגיד להשם תודה על כל מה שנתת לי. מתי אדם מתלונן? שהוא לא רואה מה יש לו, רואה מה אין לו. כשאדם רואה מה אין לו, אז הוא אומר, וואי, תראה איזה חיים, תראה איזה אישה קיבלתי, איזה דברים קיבלתי. הרגע שהוא רואה מה יש לו, רגע, רגע, אני צריך לדעות לך כל מה שיש לי, השם. צריך לדעות לך על הרגליים, על הידיים, על הכבד, על הלבלב, על התחול, על הקיבה. על הסעפת, על הביצים שבקבע, על הכדוריות האדומות, כדוריות הלבון, כמה אני צריך להודות לך השם. כל זמן שהשמה בקרבי, מודה אני. אני רק צריך להודות לך כל זמן שהשמה בקרבי, רק להודות לך. לכן, אומר הבני ישחר, ויפתחו בך יודע שמך. מי שיודע מה זה השם של הקדוש ברוך הוא, מקום הנחיים מנוחת הנפש, שלוות הלב. פעם לא תראו במתחים, אפילו לא תראו אותו בדאגות, לא תראו אותו במריבות, לא תראו אותו מתקצב, לא תראו אותו מתעצב. אז זה כל הזמן השם תפל בי. הוא יתפל גם בזה. יגיע הזמן, הוא יתפל גם בזה. ולכן אומר המגיד מדובנה, ודע לך, כמו שהבורא יתברך שמו שלם בתכלית השלמות, כן הנבראים מידו הנדיבה הם חסרים בתכלית החיסרון, עד אשר אין רגע אחד בעולם שיוכלו להתקיים עם בלדי עזר ושפע מעת המקיים אותם הבורא ברוך הוא. אומר המגיד מדובנה, כמו שהשם הוא מושלם, הוא לא צריך אף אחד, הוא לא נזקק לאף בריאה, הנבראים שלו בדיוק הפוך, חסרים בתכלית החיסרון, אין לך יכול להתקיים שנייה אחת בעולם בלי השם, בלי הטיפול המסור של אלוקים. שנייה אחת אין לך. אין לך אפשרות רגע אחד לחיות את החיים בלי שהשם מטפל בך.
כן הנבראים ידו הנדיבה חסרים בתכלית החיסרון, אשר אין רגע אחד שיוכלו להתקיים מבלתי עזר ושפע מקיים אותם הבורא ברוך. אין שנייה אחת שאתה יכול לחיות בלעדיי, אומר השם. כל הזמן אני מחיה אותך, כל הזמן אני מטפל בך. אדם מבין את זה, אומר רגע, רגע. השם מטפל בי כל הזמן. למה הוא מטפל בי? כדי לעשות לי צרות? מה פתאום? הוא מטפל בי כדי לעשות לי טוב, כדי לדאוג לי. למה הוא נותן לי עכשיו? למה הוא מייצר לי כדוריות אדומות עכשיו? למה? הוא רוצה שיהיה לי רע? זה הוא מצייר לי כדוריות אדומות? כל כך הוא מתעייף לייצר לי את הכדוריות האדומות והלבנות. וכל כך הוא מתעייף כל רגע לסדר לי את כל המערכות בגוף ואת הלב ואת הריאות. שהכל יפעל בסינכרון ובהתאם. למה הוא מתעייף על כל זה? למה הוא עושה את כל זה? הוא רוצה לעשות לי רק טוב, הוא רוצה לעשות לי טוב. וכן הוא דואג לי להכל. הוא לא דואג לי רק לחצי מהדברים. להכל הוא דואג לי. אז כן מי אדם מסיר את כל הדאגות, כל המתחים שלו, כל החשדנות שיש לו בעולם לנשים. הגרוש לא רוצה להעביר מזונות, אל תעביר מזונות, לא כך, השם יתברך דואג לי, הוא ידאג לי גם לזה. אני לא צריך לריב איתך, אני לא צריך להתקוטט איתך. לא צריך להילחם איתך על כלום. כי בין כל השם יתברך דואג להכל. בין כל השם עושה את הכל. אז גם את זה הוא יעשה. למה שהוא לא יעשה את זה? את הדברים הקשים הוא עושה, את הדברים הקלים הוא לא יעשה. אין סיכוי בעולם. ולכן אומר רבנו בחיי, עיקר התורה והמצוות היא האמונה. ומי שאין לו אמונה, נוח לו שלא נברא. אומר עיקר התורה והמצוות, זה לא צדקות, וזה לא תפילות, וזה לא לימוד תורה, וזה לא שמירת שבת, לא נניח תפילין. עיקר התורה והמצוות זה שאדם מאמין שכל מה שקורה איתו זה מהשם. זה האמונה. עיקר התורה והמצוות זה האמונה. אתה שומר שבת, אם שוכרים את תלמוד תורה, אתה לומד תורה, אבל אתה לא מאמין שאבא שלך לא מלווה לך כסף לקנות דירה, זה השם אמר לו. אתה לא מאמין. אתה לא מאמין שחמיך עזר לכולם לקנות דירה רק לך, הוא לא עוזר. אתה לא מאמין, זה השם. נוח לא שלא נברא, חבל שנבראת. מה חבל שנבראתי? אני מלומד תורה כל יום, כל יום אני אסיים מסכת. המסכת שלך לא מעניין את הקדוש ברוך הוא. מה שמעניין את הקדוש ברוך הוא אומר רבנו בחיי זה רק האמונה. יש לך אמונה? אתה שווה אצל השם. אין לך אמונה? אין לך ערך אצל הקדוש ברוך הוא. אך הוא אומר, בצורה ש... עיקר התורה והמצוות היא האמונה. ומי שאין לו אמונה, נוח לו שלא נברא. ומה היא האמונה? הוא אומר. ראשון כותב את זה. ומה היא האמונה? מצווה תלויה בלב. זה רק בלב, זה לא בידיים. כמה אתה מבין, אבא שלי לא נותן לי כסף, זה השם אמר לו לתת לי. השם אמר לו. שכן. זמין לי משטרה, זה השם אמרו להזמין לי משטרה. זה לא שכן. שיאמין האדם שיש לו העולם הזה בורא, משגיח בכלל ובפרט. והוא שמע ירמיהו, גדול העצה ורב על יין, איך הפקוחות על כל דרכי בני אדם, לתת לאיש כדרכיו וכפרי מעליו. וזה שאמר דוד, חקרתני ותדע, אתה ידעת שבטי וקומי, בנת לרעים, אתה משיב אותי, אתה מקים אותי, אתה... אז מי שאין לו אמונה, והוא לומד תורה, והוא נזקור, והוא מתפלל, והוא מניח תפילים, אני שלא בתלמוד תורה, ואשתו עם כיסוי ראש, בית שלוש מזוזות הכי מהודרות, ותמונות של צדיקים, והוא שם 20 סלטים בשבת על השולחן, אבל אין לו אמונה שהשכן... תובע אותו לבית משפט שהוא סגר את המחסן, שזה השם תובע אותו ולא השכן. שהשם משגיח בפרט ובכלל, הכל זה השגחה שלי. הוא לא מאמין בזה, הוא לא מאמין שהמחותנים לא רוצים לשלם על החתונה, זה השם אמר להם לא לשלם. הוא לא מאמין שהשם משגיח על זה גם כן.
נוח לא שלא נברא. אומר רבנו, בחיי חווה נולדת. לא רק רבנו בחיי אומר את זה, גם הגרא אומר את זה, אותו דבר. מי שמחוסר ביטחון, אין תורתו מתקיימת בידו. אז אני כבר צריך לדעת, זה הדבר המרכזי שלי בחיים. היום יש נושאים חשובים, צריך לאט לאט, תכף נשים. כן, אדם צריך לדעת כמה זה הדבר הכי מרכזי אצלי בחיים. איך זה דבר מרכזי אצלי בחיים, איך אני קונה ביטחון. איך אני קונה את האמונה בשם יתברך. איך אני אמין שכל מה שקורה איתי זה רק השם. והכל עושה טובתי. טוב להודות להשם, טוב להודות להשם ולזמר לשמחה עליון, טוב להודות להשם, טוב להודות להשם, טוב להודות להשם ולזמר לשמחה עליון, להודות שלילה אליי ולהגיד חזקה, ולהגיד חזקה ואמונתך, ואמונתך בלילות. טוב להודות שם, לה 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 לה. טוב להודות לכן אומר רב חזקאל ראש ישיבת מיר, כל החטאים והעוונות אינם חמורים כמו חסרון אמונה. אדם הלך קנה פלאפון לא כשר, עוון, חטא, אבל זה לא גרוע כמו שהוא לא מדבר עם החברותא שלו. זה לא גרוע כזה, זה עוון. כל העוונות והחטאים לא כמו חסרון אמונה. הוא כועס על החברותא שלו, למה אמר למשגיח שהוא יצא בהפסקת צהריים. כל החטאים והעוונות הם לא מזיקים לאדם כמו חסרון אמונה. הפלאפון הזה יזיק לו, יעשה לו הרבה שטויות בראש, אבל זה לא יזיק לו כמו שאין לו טיפה אמונה בשם, שכל מה שקורה איתו זה השם. דבר יהודי, חי, נשוי, ילדים, אישה, כל העוונות הם חמורים. עבר על גזל, עבר על שקר, זה לא חמור כמו שאתה כועס על אשתך ולא מדבר איתה, חוסם אותה בטלפון, לא עונה לה בטלפון. אתה לא מאמין שזה השם עשה לך את זה, אתה כועס על אשתך. בסדר, אני כועס עליה, מה, מי לא כועס על אשתו? זה, לא, זה חמור יותר מכל החברות, כי זה חסרון אמונה. ובשאר החטאים אומר רב חזקאל לוינשטיין, לא עוזבו הקדוש ברוך הוא. האדם קנה טלפון, השם איתו ביחד רואה את הטלפון. כך כתוב, השוכן איתם בתוך תומתה. אתה עם התומה שלך, אני אומר, איך כדורגל, אני בא איתך לכדורגל. ככה השם נדבר. אבל בחסרון אמונה, שאתה לא מאמין שהשם נהל את העולם הזה, שהכל זה השם עושה. ובחסרון האמונה, הקדוש ברוך הוא עוזבו, הוא מניח השגחתו ביד המקרים. מה, אתה לא מאמין שאני מנהל את העולם הזה, שאני מחיה אותך כל רגע, אתה לא מאמין לי? לך סתדר לבד. ראש ברוך הוא מניח אותו, איך אומרים? למזלות. למאזנים, למקטרגים, למסתינים. כל העוונות אני אהיה איתך, רק אל תיפול לי באמונה, אומר השם, אומר רב חזקאל לוינשטיין. אל תיפול לי באמונה, איך רואים שנפלת באמונה? אתה כועס, אתה מקפיד. אתה מחרים,
אתה לא רוצה להיכנס לבית כנסת הזה יותר. אתה לא רוצה ללכת לגזחה יותר. אתה לא מאמין באלוקים אתה. זה יותר חמור מכל החברות, אומר רב חזקאל למשתה. למה? אתה לא מאמין, אומר הקדוש ברוך הוא, שאני מנהל את העולם שכל אני עושה. על אותו משקל אומר הנציב מוולוז'ין, פרשת כי תצא, ודע לך, שעוון המשקולות חמור יותר מגילוי חוויות. מה הוא אומר? קשה עונשם של מידות ועונשם של חוויות. לרמות במסע ומתן, אומר, אומר הנציב מוולוז'ין, זה יותר גרוע מלבוא על אשת איש. למה? אשת איש זה תאווה. עבירה חמורה מאוד. אבל זה תאווה. כשאתה מרמה ממשקולות, אתה מוכר דירה עם נזילה, אתה לא אומר לקונה, משקולות הכוונה מידות, אתה שוקל לא נכון, אתה מרמה במסע ומתן. כשאתה מוכר אוטו עם נזילת שמן, ואתה לא אומר לקונה, אתה לא מאמין בי, אומר הקדוש ברוך הוא, שאני נותן את הפרנסה לבן אדם. אתה חושב שאתה תפסיד כסף אם אתה נדעו שיש לך נזילת שמן. אתה לא מאמין בי. אומר הנציב מוולוז'ין, כי עושה משקולות אינו מדרך התאווה, אלא חסרון אמונה בשם, אזן ומפרנס בהשגחה פרטית, וזה גדר עבודה זרה זה. אתה לא מאמין לי שאני מפרנס אותך, נותן לך את הכל, אני כמובן דואג לך, אתה לא מאמין לי, אומר השם. אזן את עולמו רועל בנו אכלנו מלאכתו ומיינו שתינו על כן עודה לשמור ונעלה לו אמרנו וענינו אין קדוש גדול בשיר וקול נזמר לאלוקנו על ורחבה שנחיל לאבותינו ומזון זה די הסביע לנפשת חזדו גבר עלינו נדון לילה אלה. אז אומר הנציב מוולוז'ין, על כן אמרו דעוון משקולות גרוע יותר מעוון עריות, כי החסרון באמונה בעמלק הוא עוון המשקולות. אבל אסור לאדם לטעות באמונה. איך רואים שאתה טועה באמונה? אתה מייחס כוח לנבראים. הוא עשה לי, הוא פגע בי, הוא לקח לי, הוא לא אוהב אותי, הוא נגדי, הפוליטיקאי הזה הוא כפוי טובה. אתה מייחס כוח לנבראים. זה פגם האמונה, זה עוון הכי גרוע בתורה. נוח לו שלא נברא, חווה נברא, אתה אומר. מי שאין לו אמונה, נוח לו שלא נברא, נוח. רבנו הקדוש, מי שאין לו אמונה חייו אינם חיים, שימה אתה חי, אתה מסכן, אתה אומלל. אם אין לך את האמונה שהכל עושה השם בעולם הזה, לך תתאבד, חווה לך, אתה תסבול פה בעולם הזה. מי שאין לו אמונה חייו אינם חיים, אומר רבנו הקדוש. זה לא שהוא חי והוא קשה לו בחיים. אין לך חיים, אתה אומלל, אתה אומלל, אתה מסכן. מי שאין לו אמונה, יש לו תורה, יודע ספרים, יש לו הכל, הוא גבאי בית כנסת, הוא קם כל יום ראשון לתפילה. אין לו אמונה אבל. הוא לא מאמין שאשתו לא רוצה לבוא לבקר את ההורים שלו, זה השם אמר לה. הוא שונא אותה, הוא כועס עליה. הוא כועס עליה, הוא שונא אותה. הוא לא מאמין שהבן שלו עושה לו צרות כל שבת, רב עם האחים שלו, מרביץ להם. לא מאמין שזה השם יתברך עושה לו את זה כדי שהוא לא יהיה בית חולים. הוא לא מאמין. הוא לא מאמין. איך אמר לי אחד שבוע שבא אל השיעור, הוא אומר לי, הרב, איזה וילה בניתי באיזה אחד הערים בארץ, לא משנה איפה, עד שבניתי אותה. בעירייה, שמו לי מול הבית בית ספר לילדים מסוממים עד שתיים בול הבית 5 מטר מהגדר של הבית שלי, שמו לי קרוונים, ילדים מסוממים.
כל הילדים הרווחה שמו לי אותם שם שעת שתיים בלילה, מוזיקות, צעקות, כללות, אשתי עוברת, מציקים לה, ידות שלי עוברות, מציקים. אני אלך לבית משפט עליון, אני אלך לבקר המדינה, אני... לא תלך לכולם, קודם כל תוריד את הכיפה, תגלח את הזקן ותגיד, אני לא מאמין בשם אלוהי ישראל. אין לי חלק בשם אלוהי ישראל. אין ללכת לאף אחד. יש רק לקדוש ברוך הוא, השם, אתה רוצה לענות אותי. נתת לי לבנות הווילה, אחר כך הבאת אותה. נגד החוק. זה שטח ירוק. שטח של פארק צריך להיות. העירייה עשתה נגד החוק. הבית משפט עשה נגד החוק. למה? כי השם יתברך לא רוצה שתהיה עם ניוון שרירים. למה אתה אומר לי את זה? השם לא רוצה שיהיה לך ניוון שרירים. אז הוא הלך להתחנן לשופט, תעשה נגד החוק. הוא התחנן לראש עיר, תעשה נגד החוק. תצער אותו, תביא לו ילדים נושרים שם. אני במקום חייתי יוצא להם כל בוקר עם צלחת עוגות, קחו תאכלו חמודים, מתוקים. איזה נשמות תאורות אתם, השם, איזה, איך הצלת אותי מניוון שרירים, השם. אומר לי, אתה יודע מה הרב? את זה אני לא מקיים בדת. 90% אני ידעתי אקיים, את זה אני לא אקיים, אז מה? יכעס עלי השם? נוח לך שלא נבראת! כל התורה והמצוות שלך, השם לא רוצה אותה. אני אביא אותך רק לאמונה, אומר השם. מי שם לך את הקרבן הזה שם? מי הביא את הילדים האלה, נוער נושר האלה? מי הביא אותם לשם? השם יתברך, תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רע. טוב, השם יתברך. רק טוב יהיה לי עוד יותר טוב ועוד יותר טוב ועוד יותר טוב ועוד יותר טוב ועוד יותר טוב ותמיד יהיה לי רק טוב. אין חיים בלי אמונה, אין חיים, אדם צריך להאמין בזה. אם אדם חי בלי אמונה זה לא חי, זה מת, זה אדם מת, אתה רואה אדם מת הולך מת הולך ברגליו. אם המשנה ברורה ואם המשנהות בעל פה שהוא יודע מכל, זה מת, זה אדם מת. כי אין לו אמונה שהשם עושה הכל בעולם. אין לו אמונה. כשאדם שיש לו אמונה הוא רואה בזה מתנה, תראה מה הביאו לי פה, קרבנים של ילדים נושרים. איך הצלת אותי השם, וואי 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 וואי. איך הצלת אותי. אבל הם עושים עד 3 בלילה מוזיקות, אי אפשר לישון, איזה רע, זיקוקים יש לי בליד הבית, איזה רע, איזה... אתה תקנה הטעמים לאוזניים, 2 שקל בברכחת עולה. 2 שקל, סמים, לא שועים כלום. אני צריך לישון בבילה שלי עם הטעמים לאוזניים, כן. קום לישון בבית חולים, עם הדדים של לב וכביר, אתה רוצה? שם רחמנות עלו עליך אתה. שם לא, אני הולך בית משפט העליון. אני הולך למחוזי, אני הולך לזה מבקר המדינה, אני הולך להתלונן. השם יתברך אומר, אתה יכול. אני אקח לך את הבחורים האלה משם. אבל מי יודע מה יהיה איתך? אחר כך תבוא, תשאל מה השם אתה עושה לי ככה. מה חורי האף הגדול הזה? מה אתה כועס עלי ככה? ואומר רבנו הרמב״ם, והבוטח בשם יתעלה, ישלם לו השם יתעלה כמול ביטחונו בפרנסה קלה. אדם שיש לו ביטחון, בונה חיים של ביטחון, פרנסה קלה, עובד, מרוויח, נהנה, יש לו ברכה. כמו שאמר דוד, כי ייתן לי ידידו שינה, וירחיב לו השם פרנסתו, כמו שכתוב, ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. אומר רבנו הרמב״ם, תדע לך שאדם בונה לעצמו חיים של ביטחון. מה זה חיים של ביטחון? החברה של המקררים, יש לו ביטוח למקרר, הלך המדחס, לא, 7,000 שקל, 7,000 שקל, תשלם לנו 2,000 שקל, אבל יש ביטוח, ביטוח לא 100%, ביטוח 70%. מה פתאום, אתם גנבים, יש לי ביטוח. משלם להם, קחו 2,000 שקל. השם רוצה לקחת ממני 2,000 שקל. נותן להם 2,000 שקל, לא רב, לא בתי משפט, לא מחלוקת, לא מריבות.
כי הוא בטוח שהכל זה השם. הכל זה עושה השם. אין גנבים, אין רמאים, אין שודדים. אין, יש רק השם בעולם הזה. אז אומר רבנו רמב״ם שאדם בונה עצמו כאלה חיים של ביטחון. נכון, הוא הפסיד פה 2,000 שקל. אבל הוא יקבל עבודה כזאת טובה, קלה, נקייה, נעימה. אתה ירוויח הרבה כסף, לא יהיה לו בוסים על הראש. יבוא מתי שירצה, ילך מתי שירצה. ישמע כל היום בעבודה שיעורי תורה גם כן. יהיה לו עבודה בלי ציבור, ככה ישים איזה טיפ. ישמע כל היום שיעורים. גם יתפרנס, גם ילמד תורה, גם יהנה, גם יתעברך. גם... הכל אני אתן לו. למה? כי הוא בנה חיים של ביטחון. אבל אומר רבנו הרמב״ם, על מי שאיננו בוטח בשם יתעלם, מי שלא מאמין שכל מה שקורה איתו זה השם. הוא אומר, יש גם נבראים בעולם הזה, יש גם אנשים רעים בעולם הזה. הוא לא מאמין שהשם עשה עושה ויעשה לכל המעשים כולם, הוא לא מאמין. אבל מי שאיננו בוטח בשם יתעלם, הרי הוא מן המורדים בשם. ויענישהו השם יתעלם בהחרטת פרנסתו. פתאום הוא רואה אין לו כסף לגמור את החודש, פתאום הוא רואה אין לו כסף לעשות חתונה לילד, פתאום הוא רואה אין לו כסף לעשות בר מצווה, אין לו. אף בנק לא רוצה להלוות לו, אף בנק לא רוצה לו קרדיט, אף... למה? אתה לא בנית החיים שלו של ביטחון. אתה ברוגז עם גזחה, אתה לא מדבר עם הגבאי הזה, את הרב הזה אתה רואה, אתה עובר מדרכה, לא רוצה להגיד לו שלום. את אחותך, אתה לא יכול לסבול אותה, למה היא קיבלה יותר מהירושה ממך? ואני את החיים בלי ביטחון, אומר זה. אז איך אני אעניש אותו, אומר, אחרתת פרנסתו. ויהוא שיצמצם לו השם פרנסתו, ויתן לו אותו בצער ובמסכנות. תן לו פרנסה, אבל מסכן יצא לו הנשמה, עד שהוא יביא שגרוש אחד לבית. וואי, וואי, וואי. אמא, כמה קשה, כמה זעת הפך יהיה לו, כמה קושי יהיה לו. כמו שנאמר עליו, אוכלי לחם עצבים. הוא יאכל לחם עצבים, הוא יאכל. למה? הוא לא בונה חיים של ביטחון בשם. ברוך הגבר אשר יפתח בשם. לא בונה חיים ביטחון, הכל זה השם. והכל לטובתי. זה מוסכם מכולם. אז למה לא לחיות ככה? למה לא ליישם את החיים ככה? ולמחד בשלום, אדם לא יחיה ככה. הפסיד. רבנו אמר שאומר, אדם שבונה חיים עם ביטחון בשם, שאחותו גנבה את הירושה, הוא בטוח זה השם גנב את הירושה. מבטיח לו אמר שם. מסכת פאה, יפרנס אחרים. אתה תגיע למצב שלך פרנסה לתת לאחרים. שונה מהרשה הוא כזה. ברוך הגבר אשר יפתח בשם, ומה כותיב באב, היה כעת שתול על מים, שיהיו מזונותיו ברווח, ועל יובל לשלח שורשיו, היינו שיזכה לפרנס אחרים. לא רק יהיה לך ברווח, אתה תפרנס אחרים, לך עובדים, לך פועלים. למה? אך אתה עם הביטחון אתה. בא לי עשה שבת האחרון, אברך מבית שמש, אומר לי, הרב, קניתי דירה בית שמש, 3.5 מיליון. אין בידודים בדירה, שכן מדבר מעבר לקיר, אני שומע אותו מה מדבר עם אשתו. השכנה הולכת למעלה, אנחנו שומעים את הצעדים שלה, בלי נעליים היא הולכת, שומעים את הצעדים שלה. אין בידודים בדירה. הקבלן, מה? עשינו איחומת של לבלי. ואיך התבע אותו הרב? מה פתאום? תכתוב לו מכתב, תודה רבה לך אדוני הקבלן, יחיזק ברך בניי בקרבך, בונה ירושלים, ברוך אתה השם, בונה ירושלים, אתה בנית את ירושלים, בנית את בית שמש, איך אתה מבורך, איזה ברכה יהיה לך. אבל הוא גנב אותי, מי גנב אותך? מי גנב אותך? מי רימה אותך? מי לקח לך? הכל השם יתברך שם. אל אדון, הכל המעשי. השם יתברך שמו לא רצה. הבן שלך יעס מתי איתו עכשיו בתי חולים, כל מיני משפים. אני אתן לך דירה בלי בידודים. לא
לא נורא, תסתדר, תתרגל. יבוא איזה שיפוץ דיק אחד, יסדר לך, יאללה. גמור לך את זה. כל שיהיה בבידוד, שמו לו, כן, לא שמו לו בידודים, נכון. מה הרב, אתה יודע, אם הלכת תביעה, כמה אני מוציא ממנו מהקבלן, כמה אני... אתה יכול להוציא הרבה כסף, אבל הכסף הזה ילך לגירושים, ילך לטיפולים רפואיים, אתה יכול להוציא הרבה כסף, אף אחד לא חולק. אבל אתה בלי אמונה. אתה בלי אמונה יחרה את השם פרנסתו. אני אכתוך לך את כל הפרנסה, אומר השם. לא האמנת בי. זה גרוע יותר מכל העבירות זה. ואומר המהרש"א, ועל יובל ישתלח שורשיו שיפרנס אחרים על שם של לחמך על פני המים, ולא יראה כי יבוא חום וימות רק מתוך הזקנה. אומר המהרש"א, מי שחי ביטחון לא יראה כי יבוא חום, לא תהילים, לא מלחמות, הוא ימות רק מהזקנה. כך אומר המהרש"א. למה? רוצה ביטחון בשם. מאמין הכל השם. כל זה הבורא יתברך. לכן, כמה חשוב שאדם יעמוד בניסיונות של האמונה, שידע שגם הדברים הקשים זה השם יתברך. גם מאחורי הדברים הקשים, השם עומד. השם עומד, לי, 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 גם. אני עומד ואבלו בהסתרה, שבתור ההסדרה, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. ואבינו בהסתרה שבתוך, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. לי, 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 גם מאחורי הדברים הקש, השם עומד, השם עומד, השם עומד, לי, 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 גם. אנשים אומרים עליך, אומר רבי אליעזר פאפו, אומר רבי אליעזר פאפו, ולכן לא יקפיד ולא יעשה מחלוקות אם רואה שחברו מקפח פרנסתו. אומר רבי אליעזר פאפו, לא יקפיד. לא רק שלא תיקח אותו לבית משפט, לא תקפיד עליו בלב אפילו, ולא יעשה מחלוקות אם רואה שחברו לוקח לו פרנסתו. כי המשפט לאלוקים הוא, ואין אדם נוגע במה שמוכן לחברו כמלוא נימה. מה, הוא פתח חנות לידי, מה זה? אני הייתי צריך לקבל את המכרז הזה בעבודה, הוא קיבל את זה בפרוטקציה. משפט לאלוקים הוא. אין בני אדם בעולם הזה, הכל זה אלוקים. אין, אין עוד מלבדו, מלוא ay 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 agados barro skeru mama rabenu bechayim she'en lo emuna noach lo shelo nivra baruch adonai le'olam amen.